שלום לכולם. אנחנו ממשיכים במסכת אבות, הגענו למשנה ט"ז. השיעור שלנו יעסוק בעיקר כיצד מתמודדים עם ספקות בחיים. נתחיל במשנה. רבן גמליאל אומר, עשה לך רב והסתלק מן הספק, ואל תרבה לעשר עומדות. לפני שנבין מה רבן גמליאל אומר, צריך לדעת מי היה רבן גמליאל. יש פה גם חידוש שלא היה עד עכשיו. עד עכשיו דיברנו על תנאים, על הזוגות, אבל אף אחד לא הופיע עם תואר. הלל, שמאי, שמעיה, אבטליון, יוסף בן יועזר, לא מופיע תואר. פה פעם ראשונה מופיע תואר, רבן. אנחנו מכירים רבן, מה עוד מכירים? רב, רבי, פה מופיע תארים. מי היה רבן גמליאל? מקום מספר 2, רבן גמליאל זה היה בנו של שמעון בן הלל, כלומר הוא הנכד של הלל הזקן, בן זוגו של שמאי, וקיבל תורה מהלל. סבא שלו, תורה שבעל פה, הרבה מהדברים העביר לו. אחרי פטירת הלל, אחרי שהלל הזקן נפטר, שימש שמעון בנו בנשיאות. קודם כל היה שמעון הבן של הלל נשיא, ולאחר פטירת שמעון שימש רבן גמליאל של המשנה שלנו בתור נשיא. כל אלה שימשו בנשיאות לפני חורבן בית המקדש. רבן גמליאל זה נקרא בהרבה מקומות רבן גמליאל הזקן, כדי להבחין בינו לבין בן בנו, שהוא רבן גמליאל שהיה נשיא הסנהדרין ביבנה, ונקרא בכל מקום רבן גמליאל סתם. רבן גמליאל הוא התנא הראשון המוזכר במסכתנו עם תואר, וכן מוזכרים רוב התנאים מכאן ואילך עם תארים, ואילו התנאים שקדמו לו מוזכרים בשמם בלבד. פעם הראשונה שמופיע התואר זה אצלו, במשנה באבות. דבר זה הוא משום רום מעלתם של התנאים הראשונים, שהיו דומים במעלתם לנביאים, שנקראו בשמם בלבד בלא תואר. אתה לא אומר רבי ירמיהו, מרן ישעיהו, רב חבקוק, הנביאים נזכרו בתואר שלהם בלבד, ואלה שהופיעו לפני רבן גמליאל מעלתם הייתה כל כך גבוהה, שמזכירים רק בשם. למה אני אומר את זה? כי לצערנו הרב, יש זילות מאוד גדולה היום, בחלק מהמקומות, כל אחד נהיה רב. כל אחד נהיה רב. הרב דוד, טוב, זה דוד. כל אחד נהיה רב. כל אחד למד קצת תורה, פתאום נהיה רב. זה לא עובד ככה. לא עובד. לא כל אחד צריך לקרוא לו רב, לא כל אחד צריך לקרוא לו הגאון וכו'. אנשים לפעמים מעלים אותם הגאון, הבאתם מה אני אומר. קיצור, זה זילות של הדברים. אני פעם שמעתי את הרב וינר, הזמינו בתור הגאון, והוא באמת גאון, והוא פשוט כאילו ממש בענווה שלו, הוא לא הבין למה קוראים לו הגאון. אתם מבינים? והוא באמת גאון. אבל לא כל אחד הוא גאון, לא כל אחד הוא רב, לא כל אחד צריך ללמוד כדי לקבל תואר כזה או אחר. זה לא שחפשים תארים או משהו, כן? אבל דוקטור עובד קשה כדי לקרוא דוקטור, נכון? אותו דבר, קל וחומר בעולם הרבנות. אז לכן, אבל צריך לדעת שהתנאים הראשונים נזכרו בשמם בלבד, בלי תארים, בלי חול. במשניות מתחילת המסכת ועד עתה, לפני הבאת דברי התנא, נאמר שהתנא הוא קיבל מהתנא הקודם, ואילו במשנתנו לא נאמר רבן גמליאל קיבל מהלל, אף על פי שאכן היה תלמידו. וכן הדבר גם בכל המשניות מכאן ואילך. למה? למה עד עכשיו זה קיבל מזה, זה קיבל מזה? פה לא כתוב שהוא קיבל. תשובה, הטעם לכך, משום שאחרי הלל ושמאי פחתה מדרגת שימוש תלמידי חכמים. דהיינו שלא ירבו התלמידים לברר וללבן מרבותיהם כל דבר ודבר, אלא כל תלמיד הידען ומעיין בדברים לפי שכלו, ומתוך כך נתרבו מחלוקות בהלכה. כמה מחלוקות היו בין שמאי והלל? מעטות, לא זוכר. כמה?
3. בין בית שמאי בית הלל, מה קרה? מה קרה? כשלא משמשים כל צורכם את הרב, לא מספיק, זה מה שהוא אומר פה, לא מספיק קשורים לרבותיהם, התלמידים סומכים כבר על הסברות שלהם, מתחילים להתגלה מחלוקות. לכן, הוא אומר, לא שייך להגיד שהוא קיבל מחכם לפניו. כי כשהוא קיבל, אז הוא קיבל במלואה, בלי מחלוקת. ופה, מהתקופה שלו, מתחילים בית שמאי, בית הלל, הרבה מאוד מחלוקות בהלכה. מה הוא אומר? נחזור למשנה, רבן גמליאל אומר, עשה לך רב. מוכר לכם? מה? למדנו את זה כבר. לפני כמה חודשים, עשה לך רב וקנה לך חבר. אז מה זה הרב פה? למה פעמיים כתוב, עשה לך רב? נכון? שאלה? מה התשובה? מה ההבדל בין עשה לך רב שלמדנו לפני כמה חודשים, לעשה לך רב הזה? אומר הרמב"ם, מקור מספר 3, זה אשר ציווה כאן בעשיית רב, אין הוא לעניין הלימוד, אלא להוראת ההלכה. הרב הראשון, למד אותך תורה, למד אותך תנ"ך, אמונה, גמרא, הלכה. זה רב, כל התק שלו רב וזה. הרב פה מדובר שהאדם שיש לו כל מיני ספקות בחיים, בין בענייני הלכה, בין בענייני אמונה, בין בענייני הדרכה, ישאל את הרב. יכול להיות שזה אותו רב לפעמים, יכול להיות. אבל פה ברב הראשון, לימוד תורה, ברב השני, הכרעת הספקות. כל כך הרבה ספקות יש לנו בחיים. לא רק ספקות בהלכה, גם בהדרכות. מי יפתור אותם? אומר רב סילת ישרים, פרק עם גן המבוכה, מעט הזהירות. אומר הרב עבר הרבה בחיים שלו, התנסה הרבה, למד הרבה תורה. יש לו ידע, יש לו ניסיון, יש לו סייעתא דשמיא, אפשר להתייעץ איתו. אפשר להתייעץ. אתה מסופק, יוצא עם בחורה, מתאימה, לא מתאימה, מה זה, הוא יכול להתייעץ. אדם מסופק, כל מיני דברים. לא צריך כל דבר לשאול את הרב כמובן, בוודאי שלא, יש לנו שכל, ברוך השם, לא צריך כל דבר. אבל בדברים שמשמעותיים בחיים שלנו, אתה יכול. לא חייב שזה יהיה אותו רב. יש לפעמים רבנים מומחים בתחום מסוים. אתה עכשיו, יש לך משהו, קושי בלהביא ילדים בעולם. יש מכון פועל, תתייעץ איתם, מומחים בנושא הזה, יכריעו לך, ידריכו אותך מה לעשות. אתה מסופק, יש לך עכשיו לימונים, איך להיאסר, מה להיאסר, כל מיני ספקות, יש לך מכון התורה והארץ, הם חזקים. ובכשרות יש לך כל מיני דברים. כלומר, יכול להיות שלאדם יהיה רב שלומד תורה, וכל מיני רבנים שהוא מתייעץ איתם בתחומים מסוימים שיכריעו לו ספקות בהלכה. אז אומר הרמב"ם, אני חוזר, 3, זה אשר ציווה כאן בעשיית רב, אין הוא לעניין הלימוד. כשלמדנו לפני כמה חודשים, עשה לך רב וקנה לך חבר, זה רב שלמד אותך תורה. אבל פה זה משהו אחר, אלא להוראת ההלכה. אמר, עשה לך איש לרב, כדי שתסמוך עליו במותר ובאסור, ותסתלק אתה מן הספקות. גם רבי עובדיה ברטנורה, שהרבה פעמים הוא לוקח את פירושו מהרמב"ם, מקום מספר 4, עשה לך רב לעניין הוראה מדבר עכשיו. אם בא דין לפניך ונסתפקת בו, עשה לך רב והסתלק מן הספק, ולא תפסוק עליו אתה לבדך. אל תסמוך על השכל שלך. אם אתה בר הוראה, אתה יכול, אבל אם אתה עוד לא יודע, אל תסמוך על סברות שלך, תתייעץ עם רב. יש הרבה דברים שאנחנו צריכים להתייעץ עם רבנים. הוא מביא דוגמה, כי עד דרבה, כי אהבה טרפת לגבי, נגיד את המילולית, כאשר היה שאלה בהלכה בכשרות של בהמה, הוא היה מתייעץ עם עוד אנשים כדי להכריע. לפעמים שאלות פשוטות, תדע להכריע, לפעמים שאלות כבדות. גם הרב עובדיה יוסף זצ"ל, בכל מיני שאלות, הוא מעיד, התייעצתי עם הרב פרנק, עם הרב אלישיב, התכנסנו כדי להכריע. לא רצה לקחת על כתפיו כל מיני
דברים. לכן, חשוב מאוד לאדם שיהיה לו רב, כדי שיכריע לו כל מיני ספקות שיש בחיים. נחזור בהמשך הנקודה הזאת, נפתח אותה. מה זה ואל תרבה לעשר עומדות? מה זה אל תרבה לעשר עומדות? מה זה לעשר? מה זה לעשר? מעשרות של מה? פירות למשל. היום אנחנו פחות רלוונטי, קונים הכל כבר מועשר, פחות או יותר. מהשוק, מהסופרים, כבר הכל מועשר. אבל פעם כל אחד גידל בבית. היו פירות, ירקות, כולם היו להם גינה בעבר. ואתה צריך לעשר כמה מעשרים, תלוי בשנים, אבל ברמת עיקרון, עשירית לפחות, ואחר כך עוד עשירית, ולא ניכנס את הפרטים. אומר לך רבן גמליאל, שאתה מעשר, תשתדל לעשר במדויק. לא לפי אומדן. למה לא לפי אומדן? כי אם אתה מעשר פחות ממה שצריך, הפירות עדיין לא מוסרים, תבל אסור לאכול. אם אתה מעשר יותר מדי, בל תשחית, למה לעשר יותר מדי? כלומר, תשתדל לעשר פחות או יותר במדויק. אל תעשה השערות, לא תמיד זה קל, לא תמיד זה אפשרי, אבל ככה הוא אומר. שואל התפארת ישראל, מסכת אבות עוסקת במה? מידות. מידות. ההדרכות של מסכת אבות הן חובה? הן חובה? לא. עשה לך רב זה לא חובה. זה לא חובה. מי שעשה לו רב ירוויח. זה לא חובה. הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. חובה? אל תהיו כעבדי המשמשים את הרב על מנת. כמעט הרוב המוחלט זה לא חובות. ופה לכאורה זה עניין הלכתי. מה עושה פה עניין הלכתי בתוך מסכת אבות? אומר התפארת ישראל, יש פה רעיון. למה אנשים מפרישים יותר מדי? מחמירים, הם מפחדים כדי זה. אומר התפארת ישראל, יש פה רעיון גדול. הרבה פעמים אנשים מחמירים יותר מדי, ואז נגרם נזק. נגרם, במיוחד בחזרה בתשובה. במיוחד בחזרה בתשובה. אדם חזר בתשובה, מה אוכלים אצל ההורים? ההורים הולכים לקראתו. אבל הוא רוצה כל מיני דברים, חומרות. עזוב את ההורים. אתה רוצה קשר טוב עם ההורים? אל תחמיר עליהם. פה, כשאתה נפגש עם אדם שחזר בתשובה, צריך הדרכה מאוד מאוד טובה, איך שיש שלום בית עם ההורים. למתוח אפילו את ההלכה, לפרוע את ההלכה עד ההקלות הכי גדולות, כי השלום בית יותר חשוב. אל תחמיר על חשבון דברים אחרים. יש סיפור, הרב אליהו זצ"ל, היה אלוף, הוא היה מדריך את מכון מאיר, בהתחלה, את התלמידים. והיה חשוב לו כל כך השלום בית בבית עם ההורים. ממש חשוב לו. הוא לעצמו, מי שמכיר את הרב אליהו, מאוד היה מחמיר לעצמו. אבל בהדרכות לתלמידי מכון מאיר, היה מאוד מקל. כשאומר אותו כל ביני, היה מקל מאוד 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 מאוד. פעם אחת בא אליו תלמיד. אמר לו הרב, אבא שלי משגע אותי. מה קרה? אני עושה קידוש, מה הוא רואה? טלוויזיה תוך כדי. מה אני עושה? אמר לו הרב אליהו, תן לו פופקורן. הבנתם איזה חכם? תן לו, הוא בכל מקרה רואה. זה בית שלו. מה תעשה? תחבא טלוויזיה? מה תעשה? תן לו פופקורן תוך כדי. הוא היה גאון בלשמור את השלום. סיפרתי פעם, הרב עובדיה יוסף, מי שמכיר את הרב עובדיה יוסף, הוא כל כך חשש לברכה לבטלה. הרבה הלכות הוא ביטל. מה זה ביטל? כאילו בגלל שהוא חשש לברכה לבטלה, אז לא מברכים. לא הביא לכם דוגמאות, תאמינו לי. כן? הרבה מאוד. פעם אחת, סיפרתי פה, בחורה אחת הייתה, כשהיא הייתה בעברה לא דתייה, נכנסה להיריון. עשתה הפלה. חזרה בתשובה, התחתנה עם בחור ירא שמיים. נולד תינוק. מה עושים? ברית מילה. אחרי 30 יום, פדיון. אבל לא עושים פדיון, כי כבר היא עשתה הפלה בעבר. לא עושים פדיון, זה לא הבן הראשון שלה. כבר עשתה. שהיה את הרב שלה, מה אני עושה? לא סיפרתי לבעלי מילה על העבר שלי.
לא ידע מה לעשות. מצד אחד, אם תספר לבעלה, לא סיפרתי דבר כזה. אם היא לא תספר ויהיה פדיון, 2 ברכות לבטלה. לא ידע מה לעשות הרב. עשה לך רב והסתלק מן הספק. שאלת הרב עובדיה יוסף. כתב תשובה ארוכה, כמה ברכה לבטלה, אוי ואבוי. אבל כמה שלום בית יותר חשוב, אמר לה, אל תספרי. אל תגלי וכך היה. ברכו 2 ברכות לבטלה, העיקר. זה דוגמה טובה. שאם היית מחמירה לספר לבעלך, ברכה לבטלה, זה יכול לגרום דברים אחרים. לכן צריך הרבה פעמים הרמח"ל במשקל החסידות, אומר שאתה מחמיר, תיזהר, זה לא על חשבון אחרים. נחזור אלינו. אז רבן גמליאל אומר, עשה לך רב והסתלק מן הספק, ואל תרבה לעשר עומדות. אומר הרב וינר, מקום מספר 6. היום בדור שלנו כתוב במשנה מסכת סוטה, פרק 9, משנה, אני חושב האחרונה, לפני האחרונה, בעקבתא דמשיחא יהיה פה הרבה צרות. אחד מהדברים שהמשנה אומרת, האמת תהיה נעדרת. מה זה נעדרת? 2 פירושים. או נעלמת, או עדרים. לא תהיה אמת אחת. זה הדור שלנו. אין אמת אחת. אנשים קשה להם שאתה ודאי באמת. לא, תחשוב ככה, להטיל ספק בכל דבר. אומר הרב וינר 6, חסידי הספק הם בעלי גישה אינטלקטואלית מודרנית האומרת שאינם מצומצמים בדעה אחת. שיש להם רוחב מחשבתי הלומד מכל שיטה והבנה. ומתפארים בכך שהספק בעיניהם מעלהו. ככה מתפארים. אין אמת אחת, כל אחד יחשוב מה שהוא רוצה וכו'. תבינו שהשיטה הזאת היא הרת אסון. כי אם כל אחד אמת שלו, אז אין בעצם תורה. כי תורה זה אמת. משה אמת, תורתו. תורה אין משחקים. תורה זה משהו ודאי. אבל אם כל אחד האמת שלו, אפשר להגיע לכל הנבלות שאתה רוצה. כל הדברים אפשר להתיר הכל, כי כל אחד האמת שלו. אין אמת אחת. חז"ל לא ראו בספק אידיאל. הם הדרכונו, עשה לך רב והסתלק מן הספק. ההדרכה עשה לך רב ניתנה פעמיים במסכת אבות. פעם הראשונה כהדרכה לכל אדם שבקש לעצמו רב, שיורהו את הדרך אשר בה ילך. ובפעם השנייה לאדם האכול בספקות ואינו מסוגל להכריע. לכן יעשה לו רב בעל כוח הכרעה. לא כל רב הוא בעל כוח הכרעה. אדם צריך להכיר את התלמידים שלו, אדם צריך להכיר את הרב שלו, איפה הוא יכול להכריע, איפה הוא לא יכול להכריע. לחיות בספק אינו אידיאל, אלא חולשה. עכשיו תראו, יש 2 סוגי ספקות. יש ספקות עליהם הרמב"ם אמר, אין שמחה כהתרת הספקות. זה מקור ברמב"ם. לא יודע אם באותה צורה בדיוק, אבל ככה הרמב"ם. למשל, מה 2 הדברים שאנשים הכי קשה להם להחליט בחיים? אישה ועבודה, מצוין. בחירת בת זוג, בן זוג, מאוד קשה בדור שלנו. זה לא כמו במרוקו, תימן, רומניה, ההורים נפגשו, קבעו, נפגשו פעם אחת, זהו, נגמר הסיפור. היום זה קשה מאוד להכריע מתי להתחתן. וגם אחרי שהכרעת מתי להתחתן, הרבה אנשים, כן בחרתי, וגם אחרי החתונה סיפר לי רב, פעם סיפר לי, לא יודע, איך הוא בדק את זה, לא יודע כמה אמיתי או לא, אבל 2/3 בערך מהזוגות בשנה הראשונה מתלבטים אם עשו את הצעד הנכון. וגם אחרי כן אנשים מתלבטים, כן, יש לך גירושים וכל מיני אנשים בספקות. גם עבודה, איזה עבודה לבחור? מה מתאים לי? יש לי חברים, עבדו בהייטק, עברו לחינוך, והפוך. למה? כי הבחירות לא היו ודאיות. למה הייטק? כסף, אבל זה פחות מתאים לו. מתאים לו חינוך. ולמה חינוך? כי ככה הדריכו חינוך, זה חשוב, אבל זה לא מתאים לו. אם היה יושב על עצמו רציני, היה מבין שחינוך זה לא מתאים לו. לא כל אחד יכול מחנך. הוא יכול לעשות את עצמו ואת הילדים. חינוך זה לא פשוט. זה מקצוע שצריך הרבה מאוד סבלנות והתאמה והרבה מאוד דברים. זה לא פשוט להיות מחנך.
אומר הגאון מווילנה, אני חושב על הפסוק לאדם מערכי לב ומהשם, מענה לשון, נראה לי לפסוק הזה, שבעבר היו נביאים בישראל. נביאים ידעו הרבה דברים, לא הכל, אבל ידעו הרבה דברים. היית בא לנביא, נביא יקר, מה המקצוע שלי? אומר לך, נגר, סנדלר. מה אתה רוצה להיות? רואה חשבון. טייס, היית רוצה. כן, כל אחד היה אומר לו הנביא, מה הוא רוצה, מה מתאים לו? היית בא לנביא מי הבת זוג שלי. יכול להגיד לך. טוב, אין נביאים היום. איך מכריעים? לא קל. לא קל, צריך גם בזה רב יכול לייעץ מאוד, שאתה ניגש מה יקרה בבחירת בת זוג, ולייעץ ולהדריך, ורואים תוצאות טובות. מציאת עבודה רב יכול להביא לך כיוון כללי, מה יותר חשוב, כסף, ערכים, שליחות, אפשר. לא פשוט. זה סוג מסוים של ספקות, שכולנו היינו רוצים לפתור אותם. סוג שני, אנשים שבאידיאל חיים שאין אמת אחת. זה מה שהוא אומר פה הרב וינר. אני חוזר לזה. לחיות בספק אינו אידיאל אלא חולשה. על האדם להיות כן ואמיץ. אם אינו מסוגל להכריע, אל לו לרומם מצב זו לשיטה. מפורסמת אגדת חז"ל על תרח. מכירים את תרח? מי התרח? אבא של אברהם. שהתלונן בפני נמרוד. תרח היה שר חשוב מאוד אצל נמרוד. שאברהם שבר את צלמיו. כאילו את הסיפור, נכון? אברהם שבר את כל הפסלים של תרח. ובא אברהם לפני נמרוד. עשו לו משפט. אמר לו נמרוד, תשתחווה לאש. אמר לו אברהם, מדוע דווקא לאש? הרי המים מכבים את האש. אמר לו נמרוד, אין בעיה. תשתחווה למים. אמר לו אברהם, אבל המים מגיעים ממה? מהגשם. לגשם. אמר לו נמרוד, אין בעיה, גשם. אמר לו אברהם, ואיפה הגשם מגיע? מגיע הגשם מהעננים. אמר לו נמרוד, תשתחווה לעננים. אמר לו אברהם, אבל העננים מאיפה מגיעים? רוח, רוח, רוח. אמר לו נמרוד, תשתחווה לרוח. אמר לו אברהם, אבל הרוח נעצרת על ידי הערים. נשתחווה להרים, קיצר התעצבן על הנמרוד, נגע הסבלנות, אמר לו, עכשיו אתה משתחווה לאש. אם לא, אני הורג אותך. אמר אברהם, צווה אותי שתחוות לאש עבודה זרה. אסור. נכנס לאש, והסיפור שזה רמז. אור כסדים. אור זה אש, כן? אור כסדים. ואז היה שם גם הרן. הרן היה מי? אח של אברהם. אמרו להרן, עם מי אתה? עם נמרוד או עם אברהם? מה אמר להם? מי שמנצח אני איתו. זרקו את אברהם כבשן האש, יצא מכבשן האש, אני עם אברהם. זרקו את הרן לכבשן האש, נשרף. אדם צריך לדעת, לא לחכות מי. אדם צריך לו דרך ברורה, שלא תלויה בשום דברים, מי המנצח, מפה, משם. בסוף התהליך, פסקה האחרונה, ודאי שכולנו נהיה חכמים יותר. הבעיה שצריך להחליט ולפעול כעת. אם עבודה זרה ידך נכונה, כמובן שלא, ללכת בדרכה, ואם דרכו של אברהם היא הנכונה, תצטרף אליו וללכת בדרכו. אין להמתין ולראות כיצד תתגלגל ההיסטוריה, וכשתיגמר להצטרף אל המנצחים. ייתכן שתוכל להצטרף למנצח, אך את ההיסטוריה לא אתה עשית. אתה צריך שלו דרך ברורה, ודאית. אמנם לא תמיד הדרך הוודאית היא נשמעת בתקשורת. לפעמים התקשורת מצליחה להעצים דווקא את הדרך הלא ודאית, ויש לה כוח אדיר. תשקורת מלשון? תשקורת, כן. תקשורת, תשקורת. אותו דבר. הרש"ר הירש, אולי בשבת נדבר על זה, מדבר על כמה חשוב שיש קבוצה שאוחזת באמת, ולא מרפה ממנה, למרות שכולם לא חושבים ככה. אבל תמיד הגרעין של האמת, סופה של האמת, לנצח. לשקר אין רגליים.
השקר צריך הרבה מסכים, הרבה פרסום, הרבה. האמת לא. זה תהליך ארוך. לכאורה רואים אלמא דשיקרא, רואים לכאורה שהשקר מנצח, אבל בסופו של דבר האמת תצא לאור. האמת תצא לאור, זה לוקח הרבה זמן, אבל צריך קבוצה של אנשים שאוחזו באמת. דרך אגב, חינוך, מה החינוך הכי משפיע? דוגמה אישית. דוגמה אישית זה אמת. כשילדים רואים איך אבא ואמא מתנהגים, בדרך כלל הם לכו. כשילדים רואים מחנכים טובים, זה משפיע. זה משפיע, כי זה אמת. ניכרים דברי אמת. אם ילדים רואים שאמא עוסקת בחסד, וזה אמיתי אצלה בלי אינטרסים, הם יהיו אנשי חסד. כשרואים, ילדים רואים, שמה שמעניין את אבא, זה רק בילויים, אז למה שלהם כוח? הם יגדלו ככה. כלומר, מה שאתה משדר, מה שאתה חי, בסוף נצח. לכן ניכרים דברי אמת. אומר מרן הרב קוק, מקום מספר 7. כמה זה גימטריה ספק? כמה זה יוצא? סמך, פי, קוף, תעשו חשבון. כמה? 240. כמה מלך בגימטריה? גם 240. המלך גימטריה ספק. כן. אנשים צריכים לדעת לא להיות ספקים, להיות ודאים. איך? אומר הרב קוק, 7. צללי הספקות. מתי יש לאדם ספקות? מתפשטים לפי אותה מידה שהאורה האלוהית אינה תפוסה בפנימיות מהות החיים. וכפי ההתעמקות העצמית שלה, ככה היא מזהרת ושוללת כל ספק, ונעשה הלב אמיץ מלא כוח השם. כשאדם חי תורה, כשהתורה חודרת לליבו של האדם, כל צדדי הספק מתפזרים. אדם לא מתלבט האם מותר לדבר לשון הרע, להתיר לו כל מיני, הוא חי תורה, הוא לא ידבר לשון הרע. לא יתלבט, אולי זה מותר, אולי זה, לא, שאתה חי תורה נתלבטויות. שאתה לא חי תורה, אז אולי מותר לדבר עליו לשון הרע. אז אולי מותר לגבר להתלבש בחוסר צניעות ולאישה. אבל כשהגבר, אישה חיים חיי תורה מלאים, אין שום ספק. מה אין שום ספק? אבל כוונה יחסית, אין ספקות. ודאי לך לימוד תורה. ודאי לך קיום מצוות. ודאי לך שאתה לא מעלים מיסים. ודאי לך אתה לא מעלים מיסים. אסור. אם התורה פחות חודרת, אז זה ניסיון מאוד מאוד קשה. מאוד קשה. ודאי לך שאתה לא עובר רמזור אדום. אם התורה חודרת בך, אתה לא תעשה זה. לא, אבל לא, זה פה, שם, כל מיני. ודאי לך שאתה מכבד הורים. ודאי, לא, אבל ההורים מציקים, מותר. כשאדם חי חיי תורה מלאים, אין לו הרבה ספקות. אין לו הרבה ספקות. משה אמת ותורתו אמת. התורה היא ודאית, מחלץ את האדם מכל הספקות. הרב צבי יהודה זצ"ל היה חוזר על זה רבות. יש פיוט של אשכנזים בראש השנה, אני חושב. הנה, מקום מספר 8, מתוך פיוט, וכל מאמינים הנאמר בימים נוראים. אחד המשפטים הנפלאים שהרב צבי יהודה קוק זצ"ל היה חוזר עליו, עבדי שמו כן תהילתו. תהילתנו לא בספקות כמו שדיברנו מקודם. תהילתנו בוודאות. כשאדם חי חיי ודאות, זה שמחה הכי גדולה. כלומר, יש כמה פתרונות איך נחלצים מספקות, אבל אחד הפתרונות שהמשנה ממליצה, עשה לך רב והסתלק מן הספק. כשאדם יש לו דמות שהוא מעריך ואוהב, תלמיד חכם, עם ידע ומוסר, הוא מצליח לייעץ לו בהרבה דברים שהוא מתלבט. שנזכה בעזרת השם, בלי ספקות, שנהיה ודאים, הוודאי שמו כן תהילתו.